טוב, אז איך עושים סדרות זמן ב-ODV? דבר ראשון, הולכים לאתר של הקורס, במשבצת של עיבוד הנתונים, עיבוד נתונים מסכם, לוחצים על קובץ הנתונים, והוא יורד. אחרי זה, פותחים את ה-ODV. אצלי, הוא נמצא כאן, סכם במקום אחר. עושים פייל, אופן, מוצאים את הקובץ הזה. זה קובץ טקסט או דאטה פייל כמו שהם קוראים לו ב-ODV, והנה הוא. הקובץ הוא מופרד בפסיקים וזה מידע אוקיינוגרפי בקאסטים, בפרופילים, כשהמשתנה העיקרי שלנו זה העומק. אוקיי. אפשר להתחיל לעצב. דבר ראשון, אפשר לעשות על המפה זום לאזור שלנו. כפתור ימני, זום. גוררים את הפינות של האזור שהמפה מסתכלת עליו. זה עדיין גדול מדי, אז עוד זום אחד. עכשיו המפה קצת תופסת יותר מדי מהחלון, אז הולכים ל-Window Layout, כפתור ימני פה מחוץ למפה, Window Layout, כפתור ימני על המפה, Move Resize, ומקטינים אותה לגודל נורמלי. ואז מייצרים חלון חדש. מזיזים אותו, מסדרים אותו. עושים Enter בשביל לקבל את הממדים. אני מזיז אותו קצת שלא יתנגש לי עם המפה. כשבחלון הזה מה שאנחנו רוצים זה להפוך את סוג הנתונים לגרף פיזור, כשבציר ה-X יש לנו תאריך יוליאני, בציר ה-Y יש לנו את העומק במטרים בסדר הפוך, פה ה-V הזה, ובציר ה-Z כרגע נשים טמפרטורה. ואנחנו רוצים להציג את זה כגרידד פילד, VG גרידינג, ואנחנו צריכים להגדיל טווח החיפוש ב-X, ואני עושה עוד Enter אחד לראות את הגרף. אתם רואים שעדיין יש לי פה קצת יותר מדי רווחים, אני יכול להגדיל חיפוש ב-X, Properties, Display Style, נחזור עוד פעם ל-60 הזה. אוקיי. הטמפרטורה פה קצת מחוק לי. אני הולך עוד פעם ל-Window Layout. מזיז זה קצת למטה. יופי של גרף. אני רוצה לשמור אותו. אני עושה כפתור ימני, Save Plot As, ו... נותן לו שם, T, שומר, ולכל גרף שאני שומר, אני שומר גם View, View, Save View As, אני לא שומר בתיקייה ברירת המחדל, אני שומר במקום אחר שלי, ושוב נותן לו שם, T, X View, וזה מספיק לסרטון אחד.